מספרים על דרשן אחד שהייתה לו דרשה אחת לפרשת קורח, ותמיד הוא היה דורש את הדרשה הזו על שלילת המחלוקת, על אהבת ישראל. תמיד הוא היה פותח בדרשה הזו. אבל מה הוא היה עושה אם היו מזמינים אותו לדבר בפרשת בראשית או שמות או ויקרא? איך הוא יכניס פתאום, איך הוא ידחוף את הדרשה על קורח? אז היה לו טריק קבוע. הוא היה מתעטש, ואז הוא היה מחפש את המטפחת בכיס כדי לנקות את האף, והוא לא היה מוצא אותה. אז הוא היה אומר, איפה המטפחת? כנראה נפלה באדמה כמו קורח. נו, אם כבר הזכרנו את קורח, אז נאמר כמה מילים על פרשת השבוע. אנחנו היום צריכים לדבר על קורח, לכתחילה, לא בדיעבד, פרשת קורח, וזה מאוד מעניין. בזיכרון היהודי הקולקטיבי יש חלוקה ברורה בין טובים לרעים. אפילו אם יעירו אותנו באמצע הלילה, אנחנו יודעים לענות מי הטובים ומי הרעים. הטובים זה משה, אהרון, דוד, שלמה, זה מסודר לנו. ולהבדיל, גם הרעים אנחנו יודעים מהם. פרעה, מצרים, עמלק, בלק, היו את האנשים הרעים. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, גם מתוך בני ישראל היו את הרעים. דתן, אבירם, וכמובן קורח. קורח הוא ברשימה השחורה. אצל כל אחד מאיתנו, קורח זה מהאנשים הלא טובים, מהאנשים שעשו צרות, מהחתרנים, מהאנשים שעשו מחלוקת. קורח הפגין נגד הנשיאות של משה והכהונה הגדולה של אהרון. מדוע תתנסו על קהל השם? הוא פגע בהם בציבור וערער על המנהיגות של משה רבינו. ולכן קורח הוא ברשימה השחורה. ופה יש שאלה גדולה. בכל שנה מחדש אנחנו מגיעים לפרשת קורח, השאלה הזו ממש נשאלת מאליה. איך זה שהתורה קוראת פרשה על שמו? מגיע לו מתנה כזו? מגיע לו צ'ופר כזה? פרשה שלמה בתורה תיקרא על שמו, על שם קורח. מישהו מהנוכחים כאן היה קורא לילד שלו על שם קורח? כשאנחנו קוראים שם, אנחנו מחפשים שם חיובי, שם שמוסיף אור, שמוסיף ברכה. אבל לקרוא פרשה בתורה על שם קורח צריך לזכור, על משה ואהרון אין פרשה בתורה. על מרים אין פרשה בתורה. על אף אחד מהצדיקים, על יהושע וכלב אין פרשה בתורה. קורח קיבל פרשה. ואם אנחנו רוצים להזכיר את החטא שלו, אז היו צריכים לקרוא לפרשה המחלוקת של קורח, הנפילה של קורח, ויקח קורח, כמו שאומרים, ויקח, זה הסמל שהוא לקח אנשים סביבו, עשה בלגנים, עשה פרובוקציות. אבל מה זה קורח? אדם שלא מעניין ויעבור מהר על השמות של הפרשות, יתרשם שקורח הוא אחד מאבות האומה. הוא מקבל פרשה באזכור של פרשה בתורה. וזה מאוד לא מובן. איך התורה נותנת לו את הכבוד הזה? יתרה מכך, זה לא רק בעיה אסתטית, זו גם בעיה תורנית. כי הגמרא אומרת, הגמרא מביאה פסוק, שם רשעים ירכב, פסוק מהנביא. תמיד כשאנחנו מזכירים אדם טוב, אדם שיקר לנו והוא חלילה הלך לעולמו, איך אנחנו אומרים? זיכרונו לברכה. מה זאת אומרת? אנחנו אומרים שההזכרה שלו תהיה לברכה. כי אנחנו מאמינים שהוא אדם טוב, אדם יקר, אנחנו רוצים שההזכרה שלו תוסיף ברכה. אבל כשמזכירים רשע, אז אומרים שם רשעים ירכב. שהשם שלו ירכב, שלא יוזכר השם הזה. כך הגמרא אומרת, הגמרא מספרת על משפחה בירושלים בשם קמצר, שאבי המשפחה היה בקיא בכתיבת שם השם, השם המפורש. אבל הוא לא רצה ללמד את זה לאנשים אחרים, הוא היה צר עין. אז הוא לא לימד אנשים אחרים את איך כותבים את השם. ובגלל זה אמרו עליו שם רשעים ירכב. השם שלו לא רצו להזכיר אותו בירושלים. כי כשיש אדם רשע, משתדלים להימנע מלהגיד את השם. תמיד שאנחנו אומרים חלילה איזה אויב ישראל, מוסיפים יימח שמו, שלא יהיה זיכרון לשם שלו. כי השם הזה מוסיף כללה. אז דווקא על קורח, יהודי, יותר גרוע מיתרו, יותר גרוע מבלק, יהודי שככה אמרה את כבודו של משה, פגע בכבודו של משה, התורה מקדישה לו פרשה. וזה דבר שהוא צורם, הוא דבר תמוה. אז הרבי, כהרגלו בקודש, אנחנו גם נדבר על זה בעזרת השם יותר בשבוע הבא. השבוע הבא, יום שני בלילה, בדיוק בהשגחה פרטית, יום שני בלילה זה ליל יום ההילולה, ליל ג' בתמוז, ליל יום ההילולה של הרבי מלובביץ'. אנחנו נדבר, השיעור יתקיים כרגיל, בוודאי. השיעור יתקיים כרגיל, הוא בתוספת אומץ. זה הזמן להתחבר עם הדמות של הרבי והתורה שלו. אבל נדבר יותר על זה בשבוע הבא, אבל הרבי כהרגלו בקודש הופך את הדברים, והוא מוצא טוב בכל אחד. הוא מביא לסית, מאמר המשנה, הבא דן את כל האדם לכף זכות. והוא אומר, זה
הפרשה נקראה על שם קורח, ובגלל כי גם מקורח אפשר ללמוד משהו טוב. התורה רוצה ללמוד איזו הוראה מההנהגה של קורח. וההוראה הזו היא מאוד מעניינת, היא מקורית, לא ראיתי אותה באף ספר אחר. ההוראה מקורח נוגעת לכך שלאדם צריכות להיות שאיפות גדלות. צריך ללמוד מקורח את העניין הזה שברוחניות צריך לשאוף גבוה. צריך לכוון גבוה, לא צריך להסתפק בבינוניות, לא צריך להסתפק במה שמושג בקלות, במאמץ סביר, אלא צריך לכוון הכי גבוה שאפשר. ואת זה אנחנו לומדים מקורח. מה קורח עשה? קורח יכול היה להיות כמו כל בני ישראל, בינוני, כמו כולם, אבל לא. הוא רצה כהונה גדולה, ולא רק לו, אלא לכל ישראל. הוא רצה שכולם יהיו בבחינת כהונה גדולה, שכולם יגיעו לשיא ההתקרבות לקדוש ברוך הוא. וגם אם הביצוע היה גרוע, כמו שנדבר בהמשך, הוא פגע במשה וכולי, אבל עצם השאיפה, עצם האמביציה, היא אמביציה חיובית, ואת זה אנחנו צריכים לקחת מקורח, את הרעיון הזה של שאיפת גדלות. את הרעיון הזה של לכוון הכי גבוה שאפשר. אני רוצה להיכנס לנושא הזה לעומק. אני אפתח בשאלה פשוטה מהסיטואציה, מהחיים של כל אחד. אתה פותח עסק, אתה פותח חנות. מה צריכה להיות השאיפה שלך, התפילה שלך? שתהיה הכי טוב בעיר, שתכניס הכי הרבה מכולם, שתהיה הכי בולט, הכי דומיננטי, שתהיה מספר אחד, או שלא. אתה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שמהחנות הזו, מהעסק הזה, תכניס מה שצריך למשפחה, לחיים. אתה לא מבקש הרבה, שיהיה לך את מה שאתה צריך לגמור את החודש. אולי קצת יותר, שתוכל פעם לצאת לנוח, אבל לא מעבר. אתה לא צריך להיות הכי טוב. מה העניין להיות הכי טוב? אני צריך להיות מה שבמסגרת הכישרונות שלי, למצות אותם. יתרה מזו, הקמת את העסק, וחולף יום ועוד יום, ואתה בתוך העניינים. האם ואחר כך אתה קורא בעיתון שלבן אדם הזה והזה יש בית גדול, ואוטו יפה במיוחד, ומטוס ויחטה וכולי. מותר לך להתפלל לזה גם. ריבונו של עולם, לו תהיה לי יחטה כמו לרומן אברמוביץ'. מותר לך לבקש בקשה כזו? או שלא? למה להלך בגדולות? זה דבר לא... זה מראה על רברבנות. אדם צריך לבקש שיהיה לו את מה שהוא צריך למשפחה, לכלכלת הבית. טיפ-טיפה לחיים הטובים, זה לא נורא, אבל לא מעבר. למה להסתכל בצלחות של אחרים? אותה השאלה היא גם ברוחניות, גם בעבודת השם. בחור ישיבה בגיל 13 מתחיל את הלימודים. מה צריכה להיות השאיפה שלו? מה צריכה להיות התפילה שלו ביום הראשון, בראש חודש אלול, כשהוא דורך בפתח בית המדרש? ריבונו של עולם, שאני ידע את כל התורה. ריבונו של עולם, שאני אהיה תלמיד חכם מופלג. שאני ידע את המשנה ואת הגמרא ואת הרמב"ם ואת השולחן ערוך, שאני ידע הכל. חלילה, לא מתכוונים לאדם שרוצה לדעת בשביל גדולה אישית, בשביל אגו. חסידים בכלל לא דיברו בשפה הזאת. מדברים על האם השאיפה שלו צריכה להיות אמיתית, לדעת הכל, להגיע לשיא, הכי הרבה שאפשר, כמו הלל ושמאי וכל החכמים האחרים. או שלא, או שהוא צריך להתפלל, ריבונו של עולם, שאני אעשה מה שאני יכול במסגרת הכישרונות שניתנו לי, הוא לא צריך לחפש ולשאוף גבוה. ואותה שאלה בסגנון אחר. האם מותר לאדם, אחרי שאנחנו בשיעור תורה, ואנחנו שומעים על החכמים, על התנאים, על הרבי מלובביץ', על הצדיקים, האם מותר לאדם לבוא ולהתפלל ולומר, ריבונו של עולם, לא הייתי דבק בקדוש ברוך הוא כמו הרבי מלובביץ', לא הייתי אוהב כל יהודי כמו הרבי מלובביץ', לא הייתי תלמיד חכם כמו הרבי מלובביץ', כמו כל תלמידי החכמים, היום נפטר הרב מרדכי אליהו. מותר לאדם לבוא ולומר, שאני אהיה תלמיד חכם כמו הרב מרדכי אליהו, שאני אדע קבלה כמו הרב מרדכי אליהו, או שזה לא, שזה סתם להלך בגדולות. מה אתה שואף כל כך גבוה? תשמח, תבקש מאלוקים שאת מה שהוא נתן לך, את זה תמצא וגמרנו, גם זה מספיק, גם זה יותר מדי. אם נסתכל במקורות בשאלה הזאת, נמצא את עצמנו מסובכים, לא נקבל תשובה ברורה. מצד אחד כולם מכירים את מאמר המשנה במסכת אבות, זהו עשיר, השמח בחלקו. מי הוא עשיר? מי העשיר האמיתי? מי ששמח עם מה שניתן לו. אם ניתן לך בחודש 10,000 שקל, תודה על זה לקדוש ברוך הוא. זה שלאדם אחר ניתן יותר, אז זה עניין שלו, לא נוגע לי מה שקורה בצלחות של אנשים אחרים. אם זה מספיק לי לכלכלת הבית, מספיק לי לגמור את החודש, תשמח עם זה, תודה על זה. בשבילך זה הכי טוב, אתה הכי מאושר. זו השקפה אחת, זהו השיר השמח בחלקו, זה משנה מפורשת. אבל יש גם אמרות חז"ל הפוכות. כתוב במדרש בתנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו זה מדרש שמקובל שאמר אותו אליהו הנביא, דרשות של אליהו הנביא בעצמו, אמר אותם לאמורה רב ענן. מדרש מאוד מעניין. ושם יש הרבה דרשות יפות, ואחת הדרשות שם היא בלשון הבא.
חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. כשאדם יוצא מבית הכנסת, והייתה לו תפילה טובה, והוא הרגיש שהוא דבק בקדוש ברוך הוא לא יכול לשמוח עם זה. הוא צריך לומר, ריבונו של עולם, מתי אני אתפלל אליך כמו אברהם, כמו יצחק, מתי אני אדבק בך כמו אברהם, יצחק ויעקב. זו השאיפה הכי גבוהה. זה כמו לבקש להיות העשיר הכי גדול בעולם, לא כמו העשיר הגדול בעיירה. זה לבקש שיהיה לך 100 מיליארד דולר בבנק. להיות דבק בקדוש ברוך הוא כמו אברהם, יצחק ויעקב. חייב אדם לומר. אדם לא יכול להסתפק עם מה שיש לו, הוא צריך לכוון הכי גבוה, וזה הרבה מעבר ליכולות של בן אנוש. אז השאיפות צריכות להיות הכי גדולות שאפשר. ואם למישהו זה לא מספיק, אז נסתכל בפרשת השבוע שלנו, וזה הדבר הכי יפה. רש"י מספר שכאשר משה רבינו נפגש עם בני ראובן, בני ראובן היו החיילים של קורח, קורח גייס 250 איש מבני ראובן, והם מספרים לו את הטענות שלהם, שהם רוצים להיות גם כהנים גדולים. אתה, אהרון, הכל במסגרת המשפחה, מצומצמת, למה? כל עם ישראל כולם קדושים, גם הם רוצים להיות כהנים גדולים. אפשר לצפות שמה משה יענה להם? אז זהו השיר השמח בחלקו. חבר'ה, בלי אמביציות, מה זה להיות כהנים גדולים? מי אתם? מאיפה באתם? מה זה? מאיפה הרעיונות האלה בכלל? מה עונה להם משה רבינו? ב3 מילים, אפשר לראות את זה במובא 2, ואפילו מודגש. משה אומר להם 3 מילים, אף אני רוצה. משה אומר, גם אני רוצה להיות כהן גדול. כולם רוצים, אז מה? אבל הקדוש ברוך הוא ברא שיש השם אחד, וארון אחד, ותורה אחת, ומזבח אחד, וכהן גדול אחד. ככה אלוקים קבע. אבל מהתשובה של משה, אף אני רוצה, מה אנחנו למדים? שעצם האמביציה היא דבר נכון, היא דבר חשוב. כל יהודי צריך לשאוף להיות כהן גדול. להגיע למדרגה הגבוהה ביותר, לא להסתפק בלהיות הכי חסיד בבית הכנסת, והכי ירא שמיים במניין שלך. לא, אתה צריך לשאוף, לחלום על מדרגות של כהונה גדולה. מתי הגיעו מעשיי למעשה אבותיי? אז איך אפשר לשלב בין המקראות האלו? מצד אחד אתה אומר שאדם צריך להיות שמח בחלקו. אלוקים נתן לי כישרונות של אדם רגיל, של אדם בינוני, אולי אפילו אדם פשוט. אני מודה על זה, ואני במסגרת הזו עושה מה שאפשר. אלוקים נתן לי כישרונות שמכניסים הכנסה מועטת, אני מודה על זה. בצד שני אתה אומר שצריך לשאוף ולכוון הכי גבוה שאפשר, כולם צריכים לרצות להיות כהנים גדולים. הרי לא כולם יכולים להיות כהנים גדולים. אתה אומר שאתה צריך לשאוף הרבה יותר ממה שאתה. אז איך אפשר לתווך בין שתי המקראות האלה? איך אפשר לשלב בין זה? אז יש ספר של הרבי היום יום, זה ספר שהרבי כתב בשנת תש"ד. ספר קטן שהרבי כתב ליקט פתגם לכל יום. להבדיל, כמו שיש את בלוחות שנה, יש פתגם לכל יום, פתגם קצר, כדי להתחיל את הבוקר עם חיוך, עם כיף, עם מבט רענן. אז להבדיל אלפי הבדלות, הרבי עשה כאלה פתגמים בעבודת השם, שלהתחיל את היום עם רצינות, עם יראת שמיים, וכל פתגם כזה מוסיף יראת שמיים. והרבי אומר פה, יוצר פה הבחנה מרתקת ממש בשאלה הזאת. כי באמת לפני זה אין לנו מענה על זה. הרבי אומר כך, פעם נכנס לרבנו הזקן, לאדמו"ר הזקן בעל התניא, אברך, תראו איך הרבי מגדיר אותו, עילוי, מצוין, בעל כישרון מפורסם. אברך מיוחד מאוד, בעל כישרון מפורסם, כולם ידעו שמסתובב פה גאון. ואדמו"ר הזקן אמר לו כך, רוחניות וגשמיות הם הפכים בעצם מהותם. בגשמיות, השמח בחלקו הוא בעל מעלה גדולה ביותר. ברוחניות, השמח בחלקו הוא החיסרון הגדול ביותר. יוצר פה אדמו"ר הזקן הבחנה מרתקת. תלוי במה מדובר. בגשמיות, כשמדובר על פרנסה, על החיים הטובים, פה אדם צריך להודות על מה שניתן לו. לבקש שיהיה לו את מה שהוא צריך. ואם זה ניתן לו, הוא צריך להודות על זה. כמובן, במסגרת הכישרונות שניתנו לו, למצות אותם, אבל לא מעבר. ברוחניות, אדם שמודה על מה שניתן לו, זו החיסרון הגרוע ביותר. כאן אדם צריך לשאוף הרבה מעבר. אני רוצה להסביר את הדברים, למרות שהרבי לא מסביר אותם, אבל לכאורה איך שאפשר, מה באמת ההבנה בזה? מה ההבדל בין גשמיות לרוחניות? מה פתאום? והרעיון הוא כזה. רוחניות היא הסיבה לקיומנו כאן. היא ליבת החיים שלנו. הסיבה שהיהודי נמצא כאן בעולם, מה שמניע אותו, מה שדוחף אותו, זה הרוחניות, הרצון להידבק בקדוש ברוך הוא, הרצון לעשות טוב, הרצון לעשות את הסביבה טובה יותר, הרצון ללמוד תורה, הרצון לקיים מצוות. ואילו גשמיות היא צורך.
גשמיות היא צורך של קיום, היות שאתה קיים כאן בעולם, אז אתה מוכרח גשמיות, אתה מוכרח כסף כדי לקנות אוכל. אם אין קמח אין תורה, אם לא יהיה קמח לא תוכל ללמוד, לא תוכל להתקיים, לא תוכל לקיים מצוות. אז בא פה אדמו"ר הזקן ואומר כך, גשמיות היא צורך, ולכן אתה צריך לבקש שאלוקים ייתן לך מה שאתה צריך. אבל מעבר לזה, למה אתה צריך מעבר לזה? מה משנה אם יהיה לך בבנק $1,000,000 או $10,000,000? העיקר שיהיה לך מה שאתה צריך ותוכל להתקיים. רוחניות היא חיים. רוחניות היא הסיבה לקיומנו כאן. וכשמדובר על חיים, אדם צריך לשאוף יותר לחיות, ויותר לחיות, ויותר לחיות. אדם צריך לשאוף שיהיה לו מזה כמה שרק אפשר. להגיע למדרגות הגבוהות ביותר. אני אביא לזה דוגמה פשוטה. אדם שחלילה מרגיש לא טוב. מה נגיד לו? תלך לרופא משפחה, מספיק, השמח בחלקו, אתה לא צריך יותר מדי להסתובב אצל רופאים? לא. מי שיגיד לו משפט כזה הוא טיפש. כשמדובר בענייני בריאות, בוודאי שצריך לחפש את הרופא הטוב ביותר, אפילו מחללים שבת בשביל עניין של בריאות. כי כשמדובר על חיים, פה לא אומרים לבן אדם תסתפק במועט. צריך לחיות, צריך להתקיים, וצריך שהבריאות תהיה הכי טובה שאפשר. אז תשאף להגיע לרופא אחד ושני רופאים, הרבי תמיד דיבר לשמוע חוות דעת של שני רופאים, פה לא מבקשים לך להסתפק במועט. אדרבה, זה חיסרון אם אתה מסתפק במועט. זה מראה שאתה לא אוהב את החיים. זה מראה שאתה לא אוהב לחיות אם אתה מסתפק במועט. אז ברוחניות אומר כאן אדמו"ר הזקן, אתה צריך לשאוף הכי גבוה שאפשר. כי אם אתה מחובר לרוחניות שלך, אם אתה מרגיש שזה באמת סיבת הקיום שלך, אתה צריך לבקש יותר ויותר ולהצטיין בזה כמה שרק אפשר. הרי אפילו העשיר הגדול ביותר, אם תשאל אותו, אם הוא רק הגון וישר, אם תשאל אותו למה אתה נמצא כאן, בעולם הזה, הוא לא יגיד אם הוא הגון וישר, כך אני חושב, הוא לא יגיד שהוא נמצא בשביל לעשות כסף. הוא יגיד שהוא נמצא בשביל לעשות העולם למקום טוב יותר. רק בשביל לעשות, היות שלא, אלוקים נתן כישרונות לעשות כסף, אז הוא עובד ועושה כסף בשביל לעשות את העולם למקום טוב יותר. זה הדרך שלו לעשות את זה. כל אחד מבין שהגשמיות היא רק כלי. הגשמיות היא אמצעי, הגשמיות היא צורך, היא מענה על צורך. הגשמיות היא לא ליבת החיים שלנו. אף אחד לא יגיד שהוא קם בבוקר, הוא חושב שהוא הגיע לעולם בשביל לעשות כסף, זה השיא שלו. כל אחד מבין שהכסף הוא כלי למשהו. ולכן כשמדובר על רוחניות, כשמדובר על סיבת החיים, פה צריך לשאוף, להצטיין ולהגיע לשיא. קראתי באיזה מקום משפט מאוד מעניין, קראתי שנפוליאון אמר שחייל שלא רוצה להיות גנרל, הוא אפילו לא חייל. אין דבר כזה להסתפק במועט. כשמדובר על צבא, כשמדובר על חיים, כשמדובר על תפקיד שהוא התפקיד של החיים שלך, אתה לא יכול להסתפק במועט. אם אתה מסתפק במועט, זה מראה שאתה לא בעניין. זה מראה שאתה לא אוהב את זה, שאתה לא מחובר לזה, שאתה לא מרגיש. זה מראה שבאת לצבא לדפוק כרטיס, להשלים 3 שנים. זה מראה שאתה לא מחובר לעניין. כי הטבע של האדם שכשאוהבים דבר, רוצים ממנו עוד ועוד ועוד. אם אתה מחובר לרוחניות שלך, אתה מוכרח לרצות מזה עוד ועוד. לא יכול להיות שתסתפק במועט, אין דבר כזה. אם אתה מסתפק במועט, אז זה מראה שזה אצלך רק צורך. זה רק מילוי איזה תופס שאתה חייב בו. ועוד דבר מעניין, פעם שמעתי בהתוועדות חסידית, שהשאיפות הם הראי של הנפש. השאיפות שלנו הם צילום רנטגן של הנפש. לפעמים אני מניח שכל אדם במשך חייו תוהה לעצמו, מי אני? מה אני? בשביל מה אני קיים? מה מניע אותי? מה דוחף אותי? אני מניח שכל אדם בחייו חושב באיזשהו שלב, עושה רגע חשבון נפש ואומר, מה מניע אותי? מה הדלק שקורם לי לקום עוד בוקר ולהילחם ולעבוד על הפרנסה, ופרנסה זה מסובך? מה זה? זה קריירה, זה כסף, זה רצון לחיים טובים, זה לגדל משפחה, אולי זה בכלל יראת שמיים, כתוב בתורה 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, אולי אנחנו קמים בבוקר כל בוקר עוד יום ועוד יום פשוט מתוך יראת שמיים, כי כתוב כך בתורה, צריך לפרנס משפחה. מה מניע אותנו? וכל אדם במשך חייו עומד באיזשהו שלב ושואל, אז מה אני? אני יצור שמחפש כסף ומחפש קריירה ומחפש חיים טובים, או שאני יותר עמוק מזה, אני יצור שרוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. אז אפשר ללכת לפסיכולוג ולשלם לו הרבה כסף עד שהוא יחשוף את התת מודע שלנו, ואפשר לעשות דבר יותר פשוט, אפשר לעקוב אחרי השאיפות. אם אדם ינהל מעקב קצר אחרי הפנטזיות שלו, אחרי השאיפות האלה, אחרי החלומות האלה הלא מתוכננים, כשאתה נוסע ועוצר ברמזור ואתה פתאום לא חושב על כלום ויש לך מחשבה, אם תעקוב אחרי המחשבות הקטנות האלה, אתה תוכל לדעת מי אתה באמת.
אם כשעוברת לפניך איזו מכונית יפה, אתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, הלוואי עליי. ככה בלי לחשוב, אתה אומר את זה עם כל הלב. אז מה זה מראה? שבעומק, מה הנפש שלך מחפשת חיים טובים. אבל אם אתה הולך ברחוב, ואתה רואה איזה יהודי עם פנים עדינות, עם פנים שמפיקות טוב, מפיקות יראת שמיים, ואתה אומר, ריבונו של עולם, תראה איזה חינוך, תראה איזה עדינות. זה דבר שקורה, לפעמים שאתה נוסע ברחובות בני ברק, ואתה רואה ילדים קטנים שרצים מהבית ספר עם הספרים מתחת ליד, שלוקחים ילדים קטנים, מעבירים אותם את הכביש. אתה רואה יראת שמיים על הפנים. אם אתה מתקנה בזה, אם יש לך פנטזיות שאומרות, הלוואי שהילדים שלי גם יראו כך, אז זה מראה שזה מה שאתה. אז זה מראה שזה באמת הנפש שלך, זה מה שאתה מחפש. השאיפות האלה הקטנות, הם צילום הרנטגן שלנו, הם בעצם אומרות מי אתה באמת, וזה כל העניין, זה מה שאומר אדמו"ר הזקן כאן. בגשמיות צריך להודות על מה שיש, למצות את הכישרון, למצות את הפוטנציאל, אבל לשמוח עם זה, להגיד תודה לריבונו של עולם, יכול להיות גם יותר גרוע. ברוחניות, מי שאומר יכול להיות יותר גרוע, זה הכי גרוע שאפשר. ברוחניות צריך תמיד להגיד יותר ויותר ולשאוף, אם אתה שומע על אדם אחר שמצליח, ואדם אחר שמגיע להישגים, אתה צריך להתקנא בו וצריך לבקש להיות כמוהו, כי אם זה יקר לך, אז אתה צריך לעלות ולהתעלות כמה שרק אפשר, כי זה תפקיד חייך. אני רוצה לספר כמה סיפורים קצרצרים מההיסטוריה, בדיוק בעניין הזה של השאיפות, שנבין עד היכן הדברים מגיעים. אדמו"ר הזקן מביא בתחילת הלכות שבת, סיפור מהמדרש משמאי הזקן, הלל ושמאי, צמד חמד. וזה סיפור שדווקא הלל העיד על עצמו ששמאי נוהג יותר יפה ממנו. הלל התקנא בשמאי. שמאי ביום ראשון היה יוצא לשוק ורואה פרה יפה, פרה בריאה, אז הוא היה אומר, הפרה הזאת תהיה לשבת. עם הפרה הזאת אני אעשה בשר טוב לשבת. יום שני הוא היה יוצא עוד פעם לשוק ועוד פעם רואה פרה יפה, יותר נאה מזו שהוא ראה אתמול, אז הוא היה אומר, את הפרה של אתמול אני אוכל, ופרה זאת תהיה לשבת. יום שלישי הוא היה יוצא לשוק ושוב רואה פרה יפה, אז עוד פעם היה אומר, פרה זאת תהיה לשבת והפרה של אתמול תהיה להיום. כך כל השבוע הוא חיכה לשבת, כל השבוע הוא התכונן לשבת, כל השבוע הייתה אצלו יום שכולו שבת, הוא התכונן לשבת. והלל הזקן אמר על עצמו, שכמו ששמאי נוהג, כך נכון לנהוג, אבל הלל אמר, אני לא נוהג ככה, אני סומך על השם שהוא ישלח לי כבר את הפרה הנכונה לשבת. אבל הלל בעצמו אמר שכמו ששמאי נוהג, כך נכון יותר לנהוג. לא יודע מה הפירוש, אבל ככה אדמו"ר הזקן מביא מהמחילתא, מהמדרש. נתאר לעצמנו, אדם שבגשמיות מתנהג ככה, הוא קונה אותו ביום ראשון, ושמח איתו, למחרת הוא רואה אותו יותר יפה, אז הוא אומר לו, אני רוצה את האוטו הזה. מחרתיים הוא רואה אותו עוד יותר יפה, הוא אומר לו, אני רוצה את האוטו הזה, את המכונית של אתמול אני מוכר. יום רביעי הוא רואה אותו עוד יותר יפה, אז הוא אומר, את האוטו הזה אני רוצה, את המכונית של אתמול אני מוכר. איך נסתכל על אדם כזה? אדם לא רגוע. כן, אדם אובססיבי. זה בדיוק מה שאני אומר. זה בדיוק העניין. כי גשמיות, כמו שאמרנו, היא צורך. אז אם יש לך אוטו והוא ברוך השם נוסע, תודה לאלוקים. יש אנשים שאין להם את זה. מה זה עוד יותר יפה ועוד יותר יפה? העיקר שהוא נוסע. ואם אתה עדיין עם השגות יותר גדולות, אתה רוצה עוד יותר יפה. בסדר, אבל די, קנית, תשמח. ברוחניות אין דבר כזה להסתפק עם מה שיש לך. אם אפשר יותר יפה, אם אפשר לתת לקדוש ברוך הוא יותר, אז למה לא? פה שמח בחלקו זה חיסרון הכי גדול. זה סיפור מהתנאים. אבל סיפורים יותר עכשוויים קצת. זה סיפור על הרבי הצמח צדק. הרבי הצמח צדק היה הרבי השלישי לבית חב"ד. הוא, אישיתו, הילדות שלו הייתה טרגית. אמא שלו נפטרה כשהוא היה בן 2, היא נתנה את חייה לאדמו"ר הזקן, היה קטרוג על אדמו"ר הזקן, והיא נתנה את חייה לאדמו"ר הזקן. סיפור שלם. והוא מגיל 2 גדל אצל אדמו"ר הזקן בבית. עכשיו, בשלב מסוים, כשהוא היה בן 8-9, אדמו"ר הזקן הנהיג סדר שהוא אומר מאמרים רק למשפחה הקרובה ממש, והוא לא מזמין אף אחד חוץ מזה. והילד הזה, הצמח צדק, שקראו לו מנחם מנדל, כשמו של הרבי שלנו, אז הוא לא הוזמן, כי הוא היה ילד קטן, בן 8-9. הוא לא הוזמן להיכנס למאמר. והוא מאוד רצה להיכנס למאמר, אז מה הוא עשה? הוא נכנס לתנור של החורף, היהודים מרוסיה מכירים טוב מה אני מתכוון, התנור הזה שהוא ממלאים בו עצים, וכנראה שאותה תקופה הייתה תקופה חמה, לא חיממו את התנור, אז הוא נכנס פנימה והיה עומד מהתנור, כנראה היה איזה נקב לתוך החדר, מאיפה שהתנור היה מוציא את החום, וכך הוא היה שומע את המאמר של אדמו"ר הזקן.
אבל יום אחד היה יום קר, וכשהוא שוכב, הילד הקטנצ'יק הזה בן 8 בתוך התנור, הגיע הגוי והכניס גזירי עצים, הוא לא הצליח להכניס כי הוא הרגיש שם איזה סתימה, אז הוא שם על הפתח גזירי עצים והדליק את התנור. כמובן שאחרי כמה רגעים הגזירים התחילו לעוף לכל עבר, בצרחות, ומגלים את הילד שוכב שם מעולף עם כוויות, ילד קטן בן 8-9. שוב, כי הוא רצה לשמוע את המאמר של הרבי. הוציאו אותו, אחר כך שבועיים הוא שכב חולה, והאנשים שם בבית, לא הייתה לו אמא, סבתא והדודות, התחילו לצעוק לאדמו"ר הזקן, תראה מה קורה, לאן הוא הגיע הילד, ואיזה מצב וזה. אז אדמו"ר הזקן אמר, קודם כל אדמו"ר הזקן אמר, בעזרת השם תהיה לו אריכות ימים ובריאות טובה והכל יהיה בסדר. אבל אדמו"ר הזקן הוסיף שפנימיות, קשר פנימי לדברים קונים על ידי מסירות נפש. לא על ידי חיים קלים, לא על ידי מאמץ סביר. אם אתה רוצה להתחבר לדברים באמת, אתה צריך למסור את הנפש, אתה צריך להתאמץ מעבר ליכולות שלך. ואדמו"ר הזקן אמר, אברהם אבינו, מתי הוא קנה את השם הטוב שלו? כשהוא עקד את יצחק. כשהוא מסר את הנפש של בנו, ואז הוא קנה את הקשר לקדוש ברוך הוא, את הקשר הפנימי. אז הנה, זה סיפור על שאיפות. ילד קטן בן 8, שיכל לחכות בבית המדרש, האדמו"ר הזקן יצא והוא ישמע מהמשפחה את המאמר, אבל הוא רצה לשמוע את זה מקולו של האדמו"ר הזקן, הוא רצה לשמוע את הכהן הגדול בעצמו. וזו שאיפה, והאדמו"ר הזקן אמר שעם מסירות נפש כזו קונים פנימיות, עם מאמץ שהוא מעבר לכוחות, עם שאיפה לי יותר ויותר, אם ככה קונים באמת קשר פנימי ליהדות, קשר פנימי לרוחניות. וסיפור אחרון שהוא באמת, יש בו אלמנט כל כך מרגש ומיוחד, זה סיפור שבערכה גסה אפשר לומר שהרבי סיפר אותו כל שנה. ב-42 שנים של הנשיאות אפשר לומר שכל שנה הרבי סיפר אותו, ממש כל שנה, אולי אפילו יותר מפעם בשנה. והסיפור הולך כך, הוא סיפור קצר ויפה. הרבי הרש"ב, הרבי החמישי לבית חב"ד, היה ילד בן 4-5. יום אחד הוא חוזר הביתה בוכה. סבא שלו, הרבי הצמח צדק, שואל אותו, למה אתה בוכה? אז הוא אומר, כי למדנו היום בבית הספר, שכשאברהם אבינו כשאברהם אבינו אחרי שהוא נימול, אחרי שהוא עשה ברית מילה, אלוקים מתגלה אליו. כן, פרשת וירא, אלוקים מתגלה אל אברהם. אז אני בוכה, הילד הקטן בוכה, למה אלוקים לא מתגלה גם אליי? למה אלוקים מתגלה רק לאברהם אבינו והוא לא מתגלה גם אליי? ככה הוא בוכה. אז הרב הצמח צדק ענה לו בסבלנות, שכשיהודי בן 99 מחליט למול את עצמו, מגיע לו שאלוקים מתגלה אליו. הרבי מביא את הסיפור הזה והוא לומד ממנו הרבה הוראות, אבל הוראה מאוד מרתקת שהרבי, דגש מאוד מעניין שהרבי שם על הסיפור הזה, על התשובה העניינית של הצמח צדק. נתאר לעצמנו שילד שלנו יבוא אלינו בוכה, ילד בן 4, למה אלוקים לא מתגלה אליי? מה אתה תעשה? אתה תיתן לו סוכריה, תגיד לו, לך למחשב, זה יעבור לך. לא נתייחס לזה ברצינות. אבל הרבי הצמח צדק ראה בזה שאיפה נכונה, שאיפה לגיטימית. הוא הבין שילד בן 4-5 צריך להתאבות שאלוקים מתגלה אליו. ואם זה לא קורה, הוא צריך לפקוט על זה. וצריך לשבת ולהסביר לו מה עושים כדי להגיע לזה. לספר לו על המסירות נפש של אברהם אבינו. וזה דבר שהוא מרתק יותר מהכל. היחס הזה של הצמח צדק לשאיפות הקטנות. לבוא ולומר, אדם בכל גיל צריך לשאוף מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, ולעבוד על זה. אם זה לא... אדמו"ר הזקן מדבר על זה פה ביום יום כעבודה, לא כדבר שקורה במילא. אנחנו יכולים להסתפק במה שמושג בקלות, בפעולה, בצדקה שאנחנו נותנים בקלות, בלימוד התורה שאנחנו לומדים בקלות. פה מדובר על שאיפות הרבה יותר גבוהות. ועוד נקודה אחת אחרונה בהקשר הזה של השאיפות. למה זה כל כך חשוב? אנחנו אומרים שהמדרש אומר חייב אדם לומר. למה אדם חייב לשאוף? למה חלילה, כמו שאדמו"ר הזקן אומר, שאדם מסתפק במה שיש לו? וזו נקודה שהיא מאוד, מאוד מעניינת. השאיפות מאפשרות לנו להתחדש. השאיפות מאפשרות לנו לחשוב מחוץ לקופסה, מחוץ למסגרת של עצמנו. כשאנחנו מסתכלים על אדם שהוא הרבה יותר גבוה מאיתנו, שהוא הצליח הרבה יותר מאיתנו, זה גורם לנו להתחדש, זה גורם לצאת מהמסגרת הצרה שאנחנו חיים בה. ואדם שלא מתחדש בעבודת השם הוא בבעיה גדולה. אדם ששוקט על השמרים, ששמח עם מה שהיה אתמול, הוא בבעיה גדולה. יש פתגם חסידי נוקב שהרבי מביא אותו בשיחות שלו, שבעבודת השם, ברוחניות, מי שלא עולה, הוא יורד. ברוחניות אין מצב סטטי. אין דבר כזה לעמוד על מקום אחד. הרבי אומר פעם שרוחניות זה כמו טיפוס על ההר. כשאתה מטפס על האברסט, כשאתה עושה סקי באלפים, אתה לא יכול לעצור באמצע לעשות קפה. אין דבר כזה. או שאתה עולה או שאתה יורד. אם אתה תעצור, אתה תיפול למטה.
אין מצב סטטי, אין מצב ביניים. ברוחניות גם כן, אין מצב ביניים. או שאתה מתחדש, או שאתה מתפתח, או שאתה כל הזמן מנסה למצוא זוויות חדשות שיעירו לך את החיים, או שאתה יורד. ולמה? כי הרוחניות של האדם נתונה בתחרות מאוד מאוד קשה. יש לך כל הזמן... מה? איפה זה? איפה? משה קרא לאנשי ראובן. בני ראובן, כן, ל-250 איש. אז הם אמרו לו, לא נעלה. כן. אז הוא כותב, הם בעצמם קראו, לא נעלה, הם ירדו. הם ירדו, כן, נכון, תודה. תודה על ההשלמה הזאת, על ההערה באלף. וזה באמת הרעיון הזה שהעבודת השם נתונה בתחרות מאוד מאוד קשה. יש לך מולך יצר, כל הזמן שמנסה להפיל אותך. נתאר לעצמנו אדם שיש לו חנות, שפותח חנות נעליים באמצע רוטשילד. מסביבו מצד ימין יש לו 10 חנויות נעליים, מצד שמאל יש לו 10 חנויות נעליים, והוא יגיד, אני לא מחדש קולקציות, אני לא תולה, לא מחדש חלון ראווה, אני לא תולה שלטים חדשים בחוץ על הנחות וכל זה, אני שומר על הקיים, אני מסתפק במה שיש. אדם כזה, הוא לא שומר על הקיים, הוא יורד, בטוח. למה? כי השכנים שלך כן מתחדשים. השכנים שלך כן עובדים קשה. אז אם הצד השני עובד קשה ואתה שמשמר את הקיים, אתה יורד. בטווח ארוך, בטווח הבינוני אתה יורד. גם בטווח הקצר אתה לא מרגיש את זה. וככה זה ברוחניות. הרוחניות שלנו, עבודת השם שלנו נתונה במלחמה, בתחרות מאוד מאוד קשה, מול יצר שכל הזמן נלחם וכל הזמן מתווכח וכל הזמן מנסה להפריע. ולכן אתה מוכרח להתחדש. ולהתחדש הפירוש הוא לשאוף גבוה. להסתכל על דמויות שהן הרבה יותר גבוהות ממך והרבה יותר גדולות ממך, ולנסות להידמות להם, לנסות להידבק בהם, כדי באמת לצאת מהמסגרות של עצמך, לצאת מהמסגרות של היצר שכל הזמן נלחם בך. זה בעניין הזה, בצד החיובי של השאיפות. בחובה, בהוראה שאנחנו לומדים מקורח, לשאוף גבוה. לכוון גבוה, לשאוף לגדלות רוחנית, לא להסתפק במה שאתה משיג במאמץ סביר, במאמץ רגיל. כן, בבקשה. מה השאיפה שלו? גשמית או רוחנית? אם אתה תגיד לי רוחנית, יש לך לפרנס, יש לו דברים, הוא צריך את האוכל. אני מדבר אחרי התפילה שלו. אז יש פה כנראה שצריך את הגשמיות, הוא צריך להביא אוכל הביתה, כי בלי אוכל ימותו הילדים. אתה שואל שאלה מצוינת. השאיפה שלו היא אחת. כל מעשיך יהיו לשם שמיים. השאיפה שלו היא למלא את הרצון של אלוקים ממנו. הרצון של אלוקים הוא שעכשיו הוא יצא לעסק. כי ככה כתוב בתורה, הגיע כפיך כי תאכל, 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, וביום השביעי תשבות. בכל השבוע צריך לעבוד. כשאתה יוצא לעסק, מתוך מגמה לעשות את התפקיד שלך, את השליחות שלך, את הרצון של אלוקים, אז כל העסק נראה אחרת. אז בעצם כל היום אתה מחובר. כל היום אתה עושה טוב, ואז גם בלילה אתה תמצא זמן ללכת לשיעור, ללמוד, כי כל היום אתה בעצם מחובר לקדוש ברוך הוא. זה לא שבבית כנסת אתה עם הקדוש ברוך הוא ובחוץ אתה עם מישהו אחר חלילה. בוודאי, ככה כתוב שהקדוש ברוך הוא נותן ליהודים גשמיות והם עושים ממנה רוחניות. זה פתגם שאצל החסידים הוא אחד מהפתגמים המרכזיים. אלוקים נותן לנו גשמיות כדי שנהפוך אותה לרוחניות. בוודאי, נכון. זה בעצם כל תורה של החב"ד. כל התורה של החב"ד. למצוא את הרוחניות שתמונה בעולם, שמסתתרת בעולם, ולא שמסתתרת רק בספרים. כן. יש עוד רעיון שדיבר. 2 נקודות, אני חושב אחד, ברגע שבן אדם הוא אומר, אני רוצה להיות כהן גדול. קודם כל הוא יודע שהוא לא יהיה כהן גדול. אז... מה הקטע? הוא נכנס הוא מציב מטרות שהוא יודע שהוא לא יגיע אליהם, אז הוא כבר על ריק, אז זה מביא אותו לייאוש. מצד שני, אנחנו מגיעים למצב של קורח, שהשאיפות המוגזמות שלך מביאות אותך לרמוס הכל. כמובן, אז זו השאלה המתבקשת. ועוד שאלה קטנה. כן. אמרת שכל הזמן הבן אדם נמצא בעלייה. אם הוא בעלייה או בירידה. יש את המושג של רוצה בשול. שבן אדם אם הוא רוצה ולא רוצה, יש ירידה לצורך עלייה. נכון? יש גם את הסיפור. נכון. כך 2 צעדים, אתה יכול לקפוץ על השולחן. ובלי רואה כתחור, לא כן. יכול... אז זה גם קיים בחיים שלנו שאנחנו יורדים. לא יעזור. נכון, בוודאי. אתה רואה את העלייה שאתה בחר. נכון, אתה צודק, נכון, בוודאי. אבל הרבי אומר בפרשת לך לך, פרשת לך לך מדברת על רגעים, חלק מהפרשה מדברת על ירידה של אברהם, הסיפור אם הוא היה צריך לשקר שם במצרים עם שרה וכל הסיפורים. הרבי אומר, ובכל זאת כל הפרשה נקראת לך לך. כל הפרשה היא עלייה, הליכה, התקדמות, כי הירידה היא גם חלק מהעלייה.
אין אדם, כשמסתכלים על גרף בבורסה, רואים שבשביל שתהיה עלייה כל הזמן חייב להיות גם תיקון מפעם לפעם. מניה שרק עולה צריך להיזהר ממנה, נכון? מניה שלא מתקנת צריך להיזהר ממנה. כי התיקון הוא חלק מהעלייה, זה מראה שם התחלפות, שאנשים מעכלים את העלייה שלה, שזה עם בשר. נכון, אתה צודק. אבל ביחס לשאלה הראשונה ששאלת, וזו השאלה שנשאלת. אנחנו מדברים 40 דקות על השאיפות, כמה זה טוב, וכמה קורח היה נפלא. אבל קורח היה רע מאוד, השאיפות הפילו אותו. השאיפות האלה של להיות כהן גדול, הפילו אותו, אז השאיפות הן לא דבר כל כך מבורך, הן דבר בעייתי. אז איך אומרים, אם זה כל כך טוב, למה זה כל כך רע? איך אנחנו משלבים בין הדברים האלה? אז הרבי בשיחות וגם בתורת החסידות מוסבר מאוד מאוד יפה הבעיה של קורח. זה מוסבר כך, קורח שכח שאם אתה רוצה להיות עשיר, זה לא עושה אותך עשיר. יש הרבה אנשים שרוצים להיות עשירים, רוצים להיות מיליונרים, אבל זה עדיין לא עושה אותם מיליונרים. זה אפילו לא עושה אותם ראויים להיות מיליונרים. הם אפילו עדיין אין להם את היכולות להיות מיליונרים, את הכישרונות. הבעיה הכי גדולה של השאיפות היא שאדם נסחף אחרי השאיפות שלו. מה זאת אומרת? אם נדבר את זה בשפה של תורת החסידות, שהמעשה, הוא מתבלבל ברמת הביצוע. שהוא מבצע את השאיפות לא נכון, הוא הולך לבנק ולווה כסף כי הוא רוצה להיות עשיר, והוא רוצה שיהיה לו בתים ומכוניות ועסקים, אז הוא מלווה כספים ועושה שטויות בגלל השאיפה הזאת. האתגר הגדול של השאיפה הוא לשלוט בביצוע שלה. הוא להביא אותה נכון ברמת הביצוע, להתקדם, יש לך שאיפה גדולה, ולהתקדם לאט לאט. זאת אומרת, השאיפה צריכה להיות גבוהה, הכי גבוהה שאפשר, אבל המעשה צריך להיות לאט אבל בטוח, slowly but surely, לאט לאט, צעד אחר צעד. זאת אומרת, בשאיפה, בביצוע, לזכור כל הזמן שאתה עדיין לא שם. אתה רוצה להיות שם, אתה רוצה להיות צדיק, אתה רוצה להיות כהן גדול, אבל אתה ממש עוד לא כהן גדול. אז אתה צריך כל הזמן ללמוד ולהתקדם. אני אסביר את זה יותר. הרבי אומר שהרעיון הנפלא הזה רמוז בשם של קורח, בגרפולוגיה של המילה קורח. המילה קורח מורכבת משלוש אותיות, קוף, ריש, חט. בשלושת האותיות האלה יש נקודה שווה, אם נשים לב. בשלושת האותיות יש קו עליון וקו ימני. כן, בקוף יש גג, בריש יש גג, בחט יש גג, ויש גם קו ימני, בקוף, בריש ובחט יש קו ימני. איפה ההבדל בין שלושת האותיות? בקו השמאלי. בקוף, הקו השמאלי יוצא מחוץ לשורה, בריש אין בכלל קו שמאלי, ובחט, הקו השמאלי הוא באותו גובה של הקו הימני. והרבי אומר כך, מוסבר בתורת הקבלה, שהקו העליון והקו הימני, בכלל, ששלושת הקווים באות, זה מחשבה, דיבור ומעשה. הקו העליון זה המחשבה, כי המחשבה היא תחילת הכל. איך עובד התפתחות של דבר? אנחנו מכירים אותו דרך המחשבה, חושבים עליו אחר כך, מדברים עליו, ואחר כך עושים בפועל, מבצעים. אז הגג העליון זה המחשבה, הקו הימני זה הדיבור, כי זה השלב השלישי, והקו השמאלי זה המעשה. אצל קורח, המחשבה והדיבור היו שלמים. השאיפות היו מצוינות, קורח פיקח היה כמו שרש"י אומר. השאיפות שלו היו נהדרות, לשאוף להיות כהן גדול זו שאיפה נהדרת. איפה הבעיה שלו הייתה? בביצוע. הוא לא ידע להביא נכון את השאיפות לידי ביצוע, הוא התבלבל, הוא שלט בהם. איזה נזק זה יכול לגרום? בדיוק כמו שאתה אמרת. אתה הזכרת שתי תוצאות, יש 3 תוצאות. התוצאה הראשונה היא הקוף, שבו הקו השמאלי, הקו של המעשה, יוצא מחוץ לשורה. הווה אומר עודף עשייה. השאיפה מביאה את האדם לעודף עשייה. כמו שאמרנו, הוא שואף להיות עשיר, או אמרנו שצריך לשאול, הוא שואף להיות ירא שמיים, אז הוא נכנס לבית המדרש, עוזב את העסק, עוזב את המשפחה, וכל היום לומד. כי הוא שואף להיות צדיק, הוא שואף להיות כהן גדול. אז זה מביא אותו לעודף עשייה. זה מה שקרה אצל קורח. מה זה הביא אותו? האמביציה הביא אותו לעודף עבודה. הוא הלך ודחף את משה ואהרון, מדוע תתנסו? מרוב שהוא רצה להיות כהן גדול, הוא איבד את הברקסים. הוא כבר נעשה מגלומן, הוא איבד את השליטה על עצמו. זה הקוף, שבו הקו השמאלי יוצא מחוץ לשורה. התוצאה ההפוכה שהיא באה ביחד, זה התוצאה השנייה כמו שאתה הזכרת, ריש. בריש אין בכלל קו שמאלי, כי האמביציה גורמת לאכזבות גדולות. השאיפה הזאת המתמדת עשויה לגרום, אם אתה שואף יותר מדי, אז גודל האכזבה, איך זה עומק האכזבה כגודל השאיפה, ככל שהאדם הוא אמביציונר יותר, הוא מועד לאכזבות גדולות. אז בריש אין בכלל
אין בכלל קו שמאלי, אין בכלל קו של מעשה. ובחטא, הקו של המעשה הוא אותו גובה כמו הקו של הדיבור והמחשבה, אותו אורך, וגם זה לא טוב. אז מה התיקון? מה צריך להיות? ופה אנחנו עונים על השאלה שלך. איך כן שואפים נכון? איך מפיקים לקחים מקורח? לא רק איך לומדים ממנו הוראה, איך מפיקים לקחים מהטעות שלו? איך נוהגים נכון עם השאיפה? אז הרבי אומר מאוד יפה, האות המושלמת מכל האותיות זה האות ה'. בה' נברא העולם, כך אומרת הגמרא במסכת מנחות. בשם הוויה יש לנו פעמיים את האות ה', כי בה' נברא העולם. מה זה האות ה'? הקו של המחשבה והדיבור הוא שלם, הקו העליון והקו הימני שלם. אבל הקו של המעשה הוא קטן יותר. הווה אומר שהמעשה נעשה מתוך ביטול. כל הזמן אתה מרגיש שיש לך עוד מה ללמוד. נביא משל פשוט, אדם שרוצה להיות עשיר, מה הדרך להיות עשיר? תדבק באנשים שעשו את זה כבר. תדבק באנשים עשירים. תלמד מהם, אל תקפוץ על העגלה, אל תמהר לקחת הלוואות. תעשה את זה לאט לאט, בזהירות. ובמילא להבדיל אלפי הבדלות, שזה הרי האידיאל, אדם שרוצה להיות כהן גדול, תדבק בכהן הגדול. אתה רוצה להיות צדיק, אתה רוצה להיות הרבי מלובביץ', תדבק ברבי מלובביץ', תלמד ממנו, תעקוב אחרי מה שהוא עושה. במעשה שלך צריך להיות נרגש כל הזמן שאתה עוד לא שם. אתה שואף לשם, זה מעשה זהיר של צעד אחר צעד שרוצה להגיע למקומות גבוהים. וזה מבטיח, אם אתה כל הזמן מזכיר לעצמך שאתה עדיין לא שם, אתה רוצה להגיע לשם, זה מבטיח שהשאיפה לא תבלבל אותך. שהשאיפה תהיה מנוע לצמיחה ולא חלילה מנוע להרס, מנוע לנפילה. אני רוצה לסיים את הרעיון היפה הזה עם כמה דברים קצרצרים בדיוק בקטע הזה של ההתקדמות הזהירה, שמצד אחד השאיפות הגדולות, ובמקביל ההתקדמות הזהירה של צעד אחר צעד. סיפור חסידי ראשון, סיפור שהרבי הרי"צ מספר אותו. היה לרבי המהר"ש חסיד בשם רבי אבא גינזבורג. הוא היה עשיר גדול, עשיר מאוד גדול. ויום אחד הוא נכנס אל הרבי המהר"ש. והוא מספר לרבי המהר"ש, זאת אומרת, הוא אומר בכאב שהוא לא מספיק ללמוד תורה כמעט, כי הוא מאוד עסוק בעסקים. והוא אומר לרבי, לשמחתי, אני מצליח להתפלל 3 פעמים ביום. זה המקסימום שאני יכול במסגרת האפשרויות שלי, במסגרת העיסוקים שלי בביזנס. אז הרבי המהר"ש מסתכל עליו ואומר לו, אבא, זה התודה שלך? יש אנשים שמתמודדים עם ניסיון של עוני, עם עוני מחפיר, עם אביונות. ואתה עשיר גדול, וזה התודה שלך לריבונו של עולם, שאתה שמח שאתה מתפלל 3 פעמים ביום? זה מה שאתה צריך לתת לריבונו של עולם? זה מספיק? והוא שמע את זה, והוא היה איש פנימי. אז הוא לקח את זה מאוד ללב, והוא חשב שבוע-שבועיים, ואחרי שבוע-שבועיים הוא נכנס לרבי, והוא אמר, רבי, אני רוצה לשנות את חיי לחלוטין. ואני החלטתי לקבל על עצמי 3 החלטות. א', אני עוזב את העסק. ב', אני סוחר לעצמי מלמד, שילמד אותי כל היום אני אשב וילמד. וג', אני מבטיח שאחרי מותי, אחרי הסתלקותו מהעולם, הוא נותן 50% מהונו לצדקה, מכספו לצדקה. רבי מהר"ש אומר לו כך, לתת לצדקה זה דבר טוב, אפשר לתת כבר בחיים, לא צריך לחכות אחרי 120. לקחת מלמד ללמוד זה בוודאי דבר טוב. לסגור את העסק זה לא טוב. אדם לא צריך להשתגע. אדם שהוא עשיר גדול ויש לו כישרונות, אלוקים נתן לו בביזנס, ללכת עכשיו ללמוד כמו בחור ישיבה, זה לא יעבוד, זה לא ילך. מה שאתה צריך לעשות, הרבי אמר לו, רעיון מאוד פרקטי, עוד שאתה שואף להגיע לגדולות, להיות חסיד, ומצד שני אתה עסוק בעסק, אז הרבי נותן לו רעיון מאוד פרקטי. הרבי אומר לו, כשאתה בעסק ואתה נפגש עם הסוחרים, אחרי שאתם גומרים את העסק, אתם עוברים לפטפט. מה עם האישה, מה עם הילדים, מה קורה, הם פטפטים. על הזמן הזה תוותר, ואת הזמן הזה תקדיש כל יום ללימוד, תחזיק איתך איזה ספר משנה, איזה ספר נביא, איזה ספר תנ"ך, ובמקום הפטפוטים, הדברים הבטלים של העסק, תשב ותלמד. והפעולות הקטנות האלה יקדמו אותך ויביאו אותך לאן שצריך. אז הנה, זה שילוב של שאיפות גדולות, אבל עם מעשה זהיר. עם מעשה נכון, לא להתבלבל. אתה רוצה להיות כהן גדול? אז תלך אל הרבי, והוא ילמד אותך, ותתקדם צעד אחר צעד, עוד אבן ועוד אבן, ואז השאיפות יבנו אותך ולא להפך. ועוד דבר מדהים שקראתי ממש שבוע, התפרסמה פה איזו חוברת על אהבת ישראל, ויש שם דבר נפלא, שפעם נכנס חסיד לרבי הרש"ב, והרבי אמר לו שיהודי צריך כל יום
לעשות טובה ליהודי אחר. הרבי אמר לו, כמו שמצווה להניח תפילין כל יום, כך מצווה לעשות כל יום טובה ליהודי אחר. ואותו חסיד לקח את זה ברצינות, וכשהוא יצא מהחדר הוא קנה פנקס קטן, וכל יום הוא היה רושם לעצמו איזה טובה ליהודי הוא עשה באותו יום, מה הוא הועיל לסביבה שלו. ואותו יהודי העיד על עצמו, הוא כתב, מאותו יום נעשיתי חסיד. בזכות הפעולה הקטנטנה הזאת של לעשות טובה כל יום לבן אדם, זה עשה אותו חסיד. אז השאיפה הגדולה של להיות חסיד, וחסיד זה סיפור שהרבי הרייץ מספר אותו, זה חסיד כמו שהרבי הרייץ מעיד מה הוא חסיד, בכל זאת זה עם הדברים הקטנים של לעשות עוד טובה ועוד טובה. וסיפור אחרון, ובזה נסיים, שהוא ממש סיפור עכשווי, והוא יפה דווקא בגלל כי הוא כל כך עכשווי. לפני שבועיים היה מהומות בבנקוק, בתאילנד, היה שם ניסיון הפיכה, אז בעיתונים הלא חב"דים דווקא ראיינו את הרב הלל השליח שבתאילנד, שליח של חב"ד בתאילנד. ובאחד הראיונות שהיו איתו, באחד העיתונים, ראיתי שהוא סיפר סיפור יפה. הוא מספר שלפני כמה שנים, בראש השנה, הוא יושב שם בבנקוק בבית חב"ד, ראש השנה בבוקר, לפני התפילה, והוא לומד עם אנשים חסידות. פתאום ניגש אליו אחד המטיילים, בחור ישראלי, ואומר לו, הרב, אפשר מילה בצד? הפסיק את השיעור, ניגש אליו. הוא אומר לו, הרב, אני רוצה שתתקע לי בשופר. מה עכשיו לפני התפילה? הוא אומר, עוד 3 שעות יש לי טיסה לנפאל. ואני לא רוצה להפסיד תקיעת שופר. אז אם אתה יכול עכשיו ככה, מחוץ למניין, לעשות לי איזה תקיעת שופר פרטית. תקיעת שופר, ראש השנה, טיסה לנפאל, זה לא בדיוק... השניים האלה לא הולכים יחדיו. אז הרב הלל אומר לו, תשמע, זה לא התפקיד שלי, מה אתה עושה? אתה רוצה שאני אתקע לך בשופר? אני אתקע לך בשופר. אבל יש לי בקשה ממך, ראש השנה, תחילת השנה, תתחיל את השנה כמו בן אדם, תישאר פה איתנו ראש השנה, ואני מבטיח לך שלמחרת ראש השנה אני מעלה אותך על טיסה לתאילנד, אני מסתר לך כרטיס, אל תדאג על אובדן הכרטיס. הבחור חשב כמה רגעים והסכים, נשאר בבית חב"ד, היה חמישי, שישי ושבת, נשאר 3 ימים בבית חב"ד, יום ראשון, הרב הלל נסע איתו לשדה התעופה, קנה לו כרטיס, הטיס אותו לנפאל. שכח מהסיפור, אחרי 4 שבועות הוא מקבל ממנו, מהצעיר הזה כרטיס ברכה, והוא כותב לו כך, הרב, רציתי שתדע שזו השבת הרביעית שאני שומר. כי בכל שבת אני אומר לעצמי, התחלתי את השנה ברגל ימין, אז מה, אני אקלקל עכשיו? אז עוד שבת אחת. אז כבר 4 שבתות שעוד שבת אחת ואני שומר. זה הסיפור שהרב הלל מספר. אז הנה, אולי אותו יהודי כבר נעשה ירא ושלם ושומר את כל השבתות, אבל זה התחיל מצעד אחד קטן, שאיפות גדולות, שפשוט מצעדים קטנים של עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, כמו האותי, וזה מימוש של השאיפות של היעדים הכי גדולים בחיים. מה כל החיים צריך לעשות להצליח? הוא היה צריך להידבק באהרון הכהן. אתה שואל שאלה טובה, הוא היה צריך להתדבק באהרון הכהן, הוא היה אומר, אני רוצה להיות כהן גדול, אבל יש רק כהן אחד, אז אני כל היום מצמד אליך, וכל היום ינוק מהאור שלך. אני כל היום ינוק מהקדושה שלך. ובזה הוא סוג של כהן גדול. מה? הוא חייב להיות לשאת בתואר של הכהן הגדול. אם יש לו את דרגת הקדושה של הכהן הגדול, אני רוצה לקוות שהוא לא רצה את הקריירה, הוא רצה את הקרבה על הקדוש ברוך הוא של הכהן הגדול.